Yesterday we studied the Barashon Bokatov Mevorach, we don't mind the God, we give all of us long life and a healthy life and a happy life, חיים טובים וארוכים בעזרת השם, בתוך מסירות נפש, בתוך בריאות, בתוך הצלחה. אמרנו ככה, אתמול למדנו, לעולם משלש אדם שנותיו. שליש במקרא, שליש במשנה ושליש בתלמוד. אז אתמול למדנו שליש במקרא ושליש במשנה. זוכרים את המקרא, מה זה המקרא? ברכת כהנים. ברכת כהנים, מיד אחרי ברכות השחר, יש ברכת כהנים. ברכת כהנים, אדם בא לברך את ה... יש שאלה, למה מיד אחרי ברכות השחר, החלק הראשון, אני מאוד נהניתי שראיתי את זה, החלק הראשון, מיד אחרי זה, מיד איך שנפתח התפילה, מתחילים עקדת יצחק. למה עקדת יצחק? מה השייכות לעקדת יצחק? ולא רק זה, עד כמה זה, אתה יודע, אדם, ילד שלך עשה מעשה טוב, אז הוא בא, הוא אומר לך, גבריאל, תביא לי שכר, תביא לי משהו על המעשה שעשיתי אתמול. אתה נותן לו. אז יומיים אחרי זה הוא בא, הוא אומר לך, תביא לי שכר, תביא לי, אתה אומר לו, למה אני אביא לך? זה היה לפני יומיים. נותן לו. אחרי שבוע, תגיד לי, כמה אתה רוצה לקבל? תעשה מעשה חדש. מה, אתה כל החיים עכשיו? כמה שנים אנחנו משתמשים בעקדת יצחק? ולא רק זה, זוכרנו בזיכרון טוב מלפניך. וכי יש שכחה לפני המקום, מה אנחנו אומרים לבורא עולם? תזכור את עקדת יצחק. מה, אתה צריך להזכיר למישהו שהזיכרון שלו הוא בלי... האדם שיש לו זיכרון בלי פגם, אתה לא צריך להזכיר לו, לזכור. אתה אומר לו דבר, ואתה... אנחנו, בגלל שאנחנו כל כך עסוקים, כשאדם מבקש משהו, אתה אומר לו, תזכיר לי. תשאר לי טקסט מסאג'. למה יש לנו 700 דברים אחרים וגם הזיכרון לא חזק. אבל אדם שאדם... בורא עולם, מלך מלכי המלכים, כי אין שכחה לפני כיסא כבודיך, אנחנו אומרים בראש השנה, אין שכחה, הקדוש ברוך הוא, למה אתה צריך להזכיר לו כל יום עקדת יצחק? זכרנו בזיכרון טוב, בורא עולם תזכור אותנו, ואני רוצה לקבל שכר על מה, על העקדה, ומה השייכות בין עקדת יצחק לברכות השחר? רבותיי, בוא תשמעו הסבר נפלא, ויהי אחר הדברים האלה, והשם ניסה את אברהם, מה זה אחר הדברים האלה? יש שתי דעות בחז"ל, מה זה אחר הדברים האלה? פירוש ראשון אחר הדברים האלה, אברהם אבינו עשה משתה, משתה גדול, עשה משתה. אז בא השטן וקטרג. אמר, תראה איזה מסיבה עשה. תראה מה עשה, עשה בר מצווה, עשה ברית. איך עשה ברית? לכבודו, הוא רוצה לפאר את עצמו. כל האנשים יבואו, יבקרו אותו, יגידו, איזה עשיר, איזה זה. עשה מסיבה, צבע את כל הקירות בכחול לבן, פרחים, כל פרח $1,000 על השולחן, רק הפרחים. לא מדבר על האוכל, מה זה, בזבז? אז אתה יודע, השטן וקטרג. אז אתה תמיד מקטרק, זה התפקיד שלו. הוא עושה את העבודה שלו נאמנה. בא אברהם אבינו, ויגמל ענה, ויעץ משתה. אברהם אבינו עשה משתה, שיצחק נגמל. אמר לו, השטן תראה, אומר לבורא עולם, תראה מה זה, עשה לו משתה. למי עשה משתה? לכבודו עשה משתה, לא לך. אמר לו, הקדוש ברוך הוא, למה אתה מדבר? אם אני אבקש ממנו להקריב את הבן שלי, הוא יקריב את הבן שלי גם כן. אם אני אבקש ממנו להקריב את הבן שלו, בנך יחידך, אשר אהבת, אתה בן הכי יקר לו, הוא יקריב אותו. אתה דואג מאברהם? אמרו לו, אז בוא ננסה. זה דבר ראשון. דבר שני, יש הסבר שני, והיא אחרי הדברים האלה, זה הקטרוק של ישמעאל. ישמעאל, נמח שמו בשם זכור, אמר, תראה, אתה רואה את הילד? אני עשיתי ברית בגיל 13. מה זה, עשה ברית באיזה גיל? 8 ימים. מה זה 8 ימים? הוא מרגיש משהו? היה לו קשה? הוא החליט משהו? אני עשיתי ברית מילה בגיל 13, שאני הרגשתי את הכאב, ואז לא היה משכך כאבים, ולא היה הרדמה, ולא היה כלום, ואני הרגשתי, ועשיתי. תראה זה, אמר בורא עולם, בוא נראה עד כמה יצחק. יצחק בגיל 37 הלך לעקוד, לא חלק מהגוף, הלך לעקוד את כולו. זה ואיך הדברים. מה המוסר שלנו? המוסר השכל עלינו, שאדם, אחרי שהוא אומר ברכות השחר, פוקח עברים, מתיר אסורים, זוקף כפופים, פתאום האדם מרגיש כל הגוף שלו. הגוף שלו, מתחיל השטן לקטרג, אומר, תראה איך הוא מתפאר בגוף שלו. על מה הוא מתפאר? על הגוף שלו. מיד אחרי זה מזכירים את העקדה. למה? להזכיר לכל אדם ואדם, תעשה מסירות נפש. תמסור את הגוף שלך. איך אתה מוסר את הגוף? זה שאדם מתעורר בבוקר זה מסירות נפש. מסירות נפש. הוא ממעט בשינה. אין התורה נקנית, אלא במי שממית עצמו עליה. שנאמר, אדם כי ימות באוהל. אדם כי ימות באוהל. על זה שאדם ממעט שינה, זה ממעט אכילה.
איך את חזן אמרו בפרקי אבות, שהתורה נקנית על ידי מה? על ידי מיעוט אכילה, מיעוט שינה, פת במלח תאכל, מים במשורה תשתה, ועל הארץ תישן. אם אתה עושה כך, אשריך וטוב לך. על ידי שהאדם עושה, אז העקידה זה לא רק להזכיר לנו את זכות אבות. חשוב שנזכור את זכות, חשוב שבורא עולם יזכור את זכות אבות. אמרנו פעם, לפחות פעם בשנה, צריך להזכיר את זכות אבות. למה? למה בראש השנה מזכירים את העקידה? גם בתפילה וגם בשופר. כל הרעיון של השופר זה להזכיר את העקידה. למה? אז אמרנו את זה בראש השנה פעם, שמשל למה הדבר דומה? היה פעם איזה שתי חברים הלכו בים. הלכו בים. איך שהם הלכו בים, אחד מהם נפל. הוא לא יודע לזכות. הוא נפל ככה, בוק, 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 אתה שומע את הרב, בוק, בוק. החבר שלו השני קפץ. קפץ, הציל אותו בדקה 90. בדקה 90 הוא כבר, הוא ראה את המוות מול העיניים, לא עלינו וזה בכם. הציל אותו בדקה 90. איך שהוא יוצא, אמר לחבר שלו, משה, אין דבר שאתה לא תרצה בחיים, תבקש ממני ואני לא איזה, אני לא אעשה לך. בזכותך אני חי. אמר לו, מה אתה רוצה? אמר לו, לא רוצה כלום. בחיים של חברות, נאמנות, אני מאוד אוהב אותך. טוב, שני החברים האלה נפרדו עם השנים. זה דוד, הלך לארצות הברית, עשה עסקים, נהיה מיליונר. משה נשאר בארץ. טוב, אחרי 20 שנה, משה, הבן שלו, סיים את הצבא. הבן שלו מחפש את עצמו. אמר לו, תשמע, יש לי חבר דוד. הוא בארצות הברית. יש לו איזה 500 חנויות. לך, אולי אמצא לך עבודה. התקשר משה לדוד, אמר לו, תשמע, דוד, הבן שלי מחפש עבודה. תסדר לו איזה עבודה, אמר לו, אין לך מה לדעות. לא רק עבודה, יהיה מנג'ר. מנג'ר, מה זה? מנהל, על ההתחלה מנג'ר. יכול להיות עם הזמן בכלל יהיה ה-CEO של כל החברה. תביא אותו. הביא אותו, התחיל לעבוד, ראה שזה היה בן אדם. הוא קם ב-12, עוזב ב-2, בלגן, בלגן. נכנס לחנות, יש לו עכשיו חוזה, הוא חתם איתו חוזה לשנה. ואז הבן אדם עשה לו נזק בלתי הפיך בחנות. מה זה נתן לו חנות אחת? עכשיו כל שנה, בסוף השנה, הוא רק מחכה לרגע שהקונטרק יסתיים ואומר, אני אזרוק אותו, אני אעיף אותו מהחנות שלא ירוס את הביזנס. בסוף שנה, מה דוד מגיע? הוא מגיע את הבן שלו, הבן של משה, מה הוא מגיע? הוא מגיע עם החוזה ואומר לדוד, דוד, אתה יודע שאני הבן של משה. למה הוא בוא לי הבן של משה? אתה זוכר משה שהציל אותך? שבזכותו אתה חי, אני הבן שלו. וכל שנה כשהוא מזכיר לו את זה, הוא חותם איתו עוד שנה, למה? מה אנחנו עושים פעם בשנה? באים לבורא עולם, אמרו, אתה יודע שאנחנו רבנים של אברהם, טו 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 טו, אתה זוכר את העקדה, את העקדה, את השור, את העין, זה אנחנו הילדים. הוא מסר את עצמו בשבילך בורא עולם. גם אברהם אבינו שמסר את הבן שלו, וגם יצחק שהיה בגיל 37, אנחנו הילדים. אבל זה טוב לפעם בשנה, אי אפשר להזכיר את זה כל יום. מה אתה מזכיר? כל יום, עכשיו כל יום אתה תקבל, עד כמה? 2,000, 3,000, 4,000 שנה, כמה אתה יכול לסחור עם זה? לכן חזן אומרים, לא, יש שתי דעות. עלי הרבה מסביר שהדעה של העקדה זה לא רק לזכור את העבר. לעולם ידבק אדם במעשה עבודיו. כשאדם קורא את העקדה, הוא צריך להתחבר במשהו שהוא מוסר נפש. איך אני למדתי מאבותיי? אני קורא עולם בעצמו מזכיר, הוצאתי אתכם מארץ מצרים. יפה מאוד, ולמה? למה אני מוציא אתכם מהמצרים וההגבלות. אני משחרר אתכם. אדם הרי ישאל את עצמו, איך אני יכול לשנות את הטבע שלי? הרי לשנות טבע זה מאוד קשה. איך אני יכול לשנות את הביעיב שלי? אדם יבוא וישאל, אין מציאות. כמה פעמים אתה שומע אנשים שבשעת ויכוח בין הבעל והאישה או בכלל, זה אני. זה אני, נכון? וכמה פעמים אתה, זה אני, תקבלי אותי כמו שאני. מה זה זה אתה? למה אתה לא יכול להשתנות? לא, אני, זה אני. אני לא יכול להפסיק לשן, לא עלינו. אני לא יכול לעשות כזה, אני לא יכול, זה אני. לא, לא, לא. יציאת מצרים מזכירה מכולנו שאפשר לצאת מהמצרים והגבולות. ב-49 יום, גבריאל, בני ישראל הגיעו מ-49 שערי טומאה ל-49 שערי קדושה. בתוך 40, בספיד, זה יציאת מצרים. יציאת מצרים זה הקדוש ברוך הוא נותן לכל יהודי ויהודי את היכולת לשנות את עצמו. ברגע אחד, ברגע אחד שאדם רוצה יכול לשנות את עצמו. אתה לא צריך זמן, הבטח לי פתחו של מחת, והבטח לך פתחו של עולם, הכוונה היא כזו. אתה תעשה צעד, אני אעזור לך. אני אעזור לך, אני אהיה שם. עכשיו, מה הרעיון של הקדוש ברוך הוא עוזר לילד? נכון, יש לך ילד תינוק, נכון, תינוק? תינוק שהולך עכשיו ברצפה. אפילו לא צעדים, הוא הולך ככה זוכן. הוא זוכן, זוכן, זוכן. תגיד לי, כמה זמן ייקח לתינוק הזה לעלות במדרגות? נכון, לעלות מקומה ראשונה לקומה שנייה. כמה זמן? כמה שעות. לא רק זה, לא רק שזה ייקח לו כמה שעות, זה גם מסוכן. רוב הסיכוי שמה יעשה? ייפול יעלה. מה זה ייפול? לא עלינו. טק-טק בום-בום. אתה יודע, תינוק, הרי אסור שייפול. אפילו טיפה, אתה יודע, אתה מחזיק תינוק, זה פחד להחזיק אותו.
אני כשהם קטנים לא מקדח אותם. שתגלחו לבד. אתה רואה את התינוק ככה במים. אני אשם, לא תאשים אותי שאני אקרא. לא מקדח אותו, יש גיל מסוים, אני לא מקדח את התינוק. אני רואה פחד, אתה יודע, השוכל הגעת לו בראש, השוכל הגעת לו. הכל רפוי שם, הכל רגיש. אז מה, ייקח לו עכשיו שעה וגם בסוף יפול, מי יודע, לא עלינו. אבל מה? אם הוא הולך ככה, התינוק הולך את הטיפה, את הצעד הראשון, הולך מדרגה, אז מה האבא עושה? האבא, בגלל שהוא גבוה, הוא יכול לקחת את התינוק מקומה ראשונה, לא קומה שנייה, בעניין של שתי שניות. כמו מנוף, נכון? מה מנוף עושה? אין ערך לעלייה. אין ערך לעלייה שלך. אתה לא צריך, זה לא שהתינוק ניסה, התינוק עלה מדרגה אחת, עשה צעד אחד. אבא אומר, מתחקש, וואו, הוא לקח את זה, הוא שם אותו שם למעלה, גמרנו. ברגע אחד, א', הוא לא נופל, הוא לא ייפול לעולם, ב', העלית אותו קומה שלמה בעשר שניות, רק מה חיכת? שיעשה את המדרגה הראשונה. ככה, הקדוש ברוך הוא אומר, פתח לי פתחו של מחט, ואפתח לך, אין ערך לעלייה, באמת, בדרך הטבע, אי אפשר לשנות המידע. הגאון מבין, דיברנו על זה הרבה, הגאון מבין אומר, שלשנות מידה אחת של האדם, יותר קל לסיים את כל השס. אתה יודע מה זה לסיים את כל השס? לסיים את כל השס, הכוונה, 7.5 שנים, כל יום, שעה ביום אתה לומד, סיימת את השס ולא הבנת כלום. זה כשסיימת אותו שלא הבנת כלום, טה-טה-טה-טה-טה-טה, שעה, מה זה שעה? שעה זה סקוויז, אתה יודע מה זה לסיים עמוד בשעה? אנחנו, וואי, וואי, לסיים עמוד, הכוונה, שהרב מדבר ואף אחד לא מבין, זה הפשט. אלא אם כן עשית הכנות וברכב שמעת את השיעור, אתה צריך לפחות שעתיים, שלוש, אתה עושה שעתיים ביום דף, 7.5 שנים, וכותב הגאון, יותר קל לסיים את כל השעס. וזה לא לסיים אותו עם הבנה. לסיים אותו עם הבנה אתה צריך 20 שנה. 20 שנה של לימוד מעמיק, יותר קל מלשנות מידה אחת של אדם. לעשות אדם קמצן, לאדם נדיב. לעשות אדם זריז, מאדם מצלן. לעשות אדם רגוע, מאדם כעסן. לשנות מידה אחת, אז איך אדם יכול להשתנות? זה סוד יציאת מצרים. סוד יציאת מצרים זה הכוונה שהקדוש ברוך הוא אומר, אני מוציא אותך, זה לא שייך, אין ערך לשינוי. אני עוזר לך. וכשאני עוזר לך, אני מקים אותך ממקום למקום. אתה רק צריך ללכת לצעד הראשון. פתח לי פתחו של מחט ופתח לך. כשאדם קורא את העקדה, מה הוא מזכיר לעצמו? הוא מזכיר לעצמו איך אברהם אבינו מסרת נפש. לכל אחד ואחד מאיתנו בעולם, בחיים האלה, אדם צריך לזכור שאדם פתאום מתחיל להתגאות בגוף, פוקח עיוורים, זוקף כפופים, מלביש ערומים, ואז הוא פתאום רואה את הבגד, הוא אומר, איזה חליפה. איזה חליפה, איזה עניבה, זהב, זהב עם משבצות. נכון? פתאום מרגיש, כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. אומר לו, תקרא את ההקדה, תקרא את ההקדה, תתחיל למסור נפש. תמסור את הנפש, תמסור את הגוף, חס ושלום, שאדם לא יעשה במסיבה, לכן יש עניין שתמיד בכל מסיבה יהיה כמה כיסאות לעניים. כמה כיסאות לעניים, שחס ושלום לא תהיה כל המסיבה בשבילך אתה. אז יכול לבוא על האדם כתרוג. כתרוג בשמיים, על מה אתה מתגאה? מה, אתה עושה דברים? כשאברהם אבינו עשה מסיבה, מיד יגיע כתרוג. אז מה אברהם אבינו עשה בכתרוג? עשה מסירות נפש. כשאדם מוסר את הנפש, מה זה מסירות נפש? אז יש תקופות שמסירות נפש זה לקפוץ לאש. יש תקופות שמסירות נפש הכוונה להקות את עצמך. ויש תקופות בדור שלנו שמסירות נפש זה לעשות צעד אחד קשה. אתמול בלילה ישבתי אצל משפחה, ישבתי אצלם כמעט 2.5 שעות, ואני יושב ומדבר ומדבר ומדבר, ונזכר בדברי החפץ חיים, זכרון צדיק וקדוש לברכה, עד כמה החפץ חיים היה זהיר בשמירת שבת. אני יושב עם משפחה, משפחה מאוד מאוד טובה, מאוד מאוד טובה, אנשים מיוחדים. לכן אני הרגשתי את היכולת ואת הצורך ואת החופשיות לבוא לדבר אותם. תראה, הרב צריך לבוא, להעלות את האדם, לא חד ושלום לבוא רק לחבק ולנשק, שזה לדבר של עצמו. לא רק למסור שיעור התורה, לבוא לנסות לשנות. אמרתי, נסעתי להם, אמרתי ככה, נקודה, הפתעתי אותם. הגעתי לבית בהפתעה, אמרתי שלום, פתחו את הדלת, היו מאוד נחמדים מההתחלה. עד ששמעו, למה באתי? פתאום רבותיי, הביזנס חייב להיות סגור בשבת, נקודה. אתם בדרגה כזאת, אחרי 3 שנים שאני פה בקהילה, שהגיע הזמן שתתעוררו, כמה אפשר להיות בשקט? נקודה, אתה שומר שבת, ולעולם אין אדם מעני. אין כזה מציאות שאתה תעשה משהו לבורא עולם, ואתה תפסיד מזה, אין מציאות כזאת.
פשוט, אין מציאות. זה חוסר אמונה, חוסר אמונה בשם, בתכלית. מאחד ושלום, אדם יחשוב שאם אני אעשה משהו, אם אני אעשה צדקה, אם אני אעשה עסק בנאמנות, אני אפסיד מזה חד ושלום. אין מציאות כזאת, זה חוסר אמונה. הגיע הזמן שתשמור שבת. הגיע הזמן שהעסק שלכם יהיה סגור. שומרים כשרות, שום טהרת המשפחה, מה עם שבת? מה עם שבת? איך אפשר לפתוח ביזנס שאתם עובדים ויש לכם עובדים יהודים עובדים שם? איך זה אפשרי בכלל? עכשיו יש דרגות, אתה מבקש מבן אדם בדרגה מסוימת, והם אנשים תשומות שכן מתקרבים לשם מטבח, הילדים שלהם למדו בישיבה, הילדים הולכים עם ציצית, הילד הולך עם ציצית וכיפה באופן כל היום, הילדה הולכת צנועה כל היום, עם חצאית, אמרתי, איך אתה, איך הילדים מזה, אתה יודע, זה ניגוד אינטרסים, זה ניגוד קונפליקט, לא קונפליקט, מיקס מסג'ז, המסר הוא, הילד גדל בישיבה, אתם משלמים כל כך הרבה כסף שהילד ילמד בישיבה, והוא מסתכל ואומר, איך זה יכול להיות ההורים שלי? עובדים בשבת, הביזנס פתוח בשבת, פה, לפני כולם, ואני בישיבה, ואני שומע תורה ומצוות, זה איך זה, איך אתה, איך אתה מסביר את הילד שלך? חבל, הילד בסוף יכול גם להתקלקל. בדיוק. אמרתי להם, חבל, עכשיו זה הזמן. ישבנו אתמול, ברוך השם, יצאו החלטות טובות. ברוך השם, יצאו החלטות טובות. אין כדא, אז הסוד העקדה זה סוד מסירת נפש. למסור את הנפש, למסור, אני אמרתי להם, זה לא, לי קל לתת הרצאות. למה אני הרב, אני לא עומד בניסיון שלכם. אני, אתה יודע מה זה לעמוד בניסיון? אותו בן אדם שהגיע לבבית שרבה, היה בן אדם בבלגיה. נדיר, תשמע טוב איזה סיפור, סיפור נפלא. היה בן אדם בבלגיה, היה לו בן, אדם עשיר, מאוד מצליח, יאיר. היה לו בן, הבן שלו יצא עם גויה. והיה מואב, מואב, גם זה לא יצא איתה, הוא כבר כמה שנים איתה. גם הוא החליט, אני מתחתן עם הגויה. אז אבא שלו לא יודע מה לעשות. שלח אותו לרב אשכנזי, הרב אשכנזי של בלגיה, הגיע. האדם עשיר, אין לו בעיה, התקשר לרב, אמר לו, הרב, אני רוצה אותך לצאת בבית. הגיע הרב אליו, ישב ומדבר עם הבן, תשמע בן יקר, אתה צריך לדעת, שמה, שמבחינת סטטיסטיקה, מבחינת סטטיסטיקה, נישואים מעורבים, עם הצ'אנס הרגיל בנישואים רגילים, בסקל הוולד, זה 50% להחזיק מעמד. נישואים מעורבים, השן שלהם אולי זה בין 10-20% בלבד. באופן טבעי, במהלך הנישואים יעלה פה איזה קונפליט שישבור את הנישואים האלה. אז אמרנו, מה אתה מכנס את עצמך למיטה חולה? עזוב אותך. מה אתה, anyway, הסיכוי הוא 10-20%. זה כל הסיכוי שזה יחזיק מעמד. 80% שזה נופל. עזוב אותך, למה להכניס את עצמך? טוב, יושב ככה, חשב, שבוע אחרי זה הוא אמר לקהלה שלו, אתם ממשיכים, ממשיכים, איך הוא מתחתים? אז הרב שלו התקשר לרב הספרדי, הוא בא לרב הספרדי בעיניו, של בלג'ום, אמר לו הרב הספרדי, תשמע, יש לנו אברהם, יצחק ויעקב, בזה שאתה מתחתן עם גויה, אתה שובר את הצ'יין, מה זה שרשרת? שרשרת של עם ישראל, מדור לדור, נכון? משה קיבל תורה מסיני, מסר ליהושע וישוע לשופטים, ככה זה עובר, התורה עוברת בירושה, העם ישראל עובר בירושה, עכשיו אתה, כשאתה מתחתן, הילד שלך זה גוי, הוא גוי, גמרנו, שברת את השרשרת, יש ברם. הוא חשב על זה, מה באמת, נכון? שבוע אחרי זה הוא אומר לקהלה שלו, אנחנו מתחתנים, עוד חודש אנחנו מתחתנים, סגר תאריך. הרב אשכנזי, הרב הראשי, הרב הספרדי, כלום. היה שם שלח של הרבי, שלח של הרבי מלובביץ'. אמר לאבא, תשמע, מה, תקח אותו לרבי. קח אותו לרבי, שידבר עם הרבי מלובביץ'. כהן, אהו מה הבעיה שלו? פרייבט ג'ט, נסע, לקחת את זה, נסעו לרבי. הם הגיעו לרבי מלובביץ', הם עברו בתור. ואז שהם עברו בתור של החלוקת דולרים, החסיד אמר לרבי, זה, הוא סיפר לו את הסיפור ככה בקצרה. שפתאום הרבי מסתכל עליו. הוא שותק ואז הוא אומר לו, אני מקנא בך. אני מקנא בך. אמר לו, וחילה מה הרבי מקנא בי? מה יש לרבי לקנות בי? הרבי שמחזיק, הוא עומד בתור כמה שעות. הוא רואה איזה 10,000 איש עומדים בתור. הרבי שמחזיק כל העולם, יש לו 5,000 שליחים מסביב לעולם. 5,000 בתי כנסיות של חב"ד בעולם. 5,000 בתי ספר. 5,000 מקוואות. אתה לא מבין, זה מעצמה, מעצמה. המעצמה הכי גדולה בעולם היהודי היום. זה חב"ד. אמר לו, אתה, מה לך לקנות בי? מה אני כזה חשוב שאתה מקנה בי? אמר לו, פשוט. אמר לו, הרבי, תשמע, אבל איזה עמוק זה. אני, אף פעם לא היה לי ניסיון אם להתחתן עם גויה או לא. הרבי אמר את זה. כן. אתה, יש לך ניסיון שרק אברהם אבינו יכול לעמוד. ואם אתה תעמוד בניסיון הזה, אתה תגיע לדרגת אברהם אבינו. זה ניסיון קשה.
אבל אברהם אבינו בעקדה עמד בניסיון. כשאנחנו קוראים את העקדה, אנחנו צריכים לזכור שזה לא העקדה של אז, נקבל שכר אז. זכרנו, לא צריכים להזכיר לקדוש ברוך הוא זכרונות. נכון, שאלנו בהתחלה, למה מזכירים? וכי הקדוש ברוך הוא זכרנו בזכרון טוב. לא, תזכור אותה, תזכור את העקדה כדי שתראה את ההתקדמות שלנו בחיים. כמה אנחנו מוסרים נפש. וממי למדנו למסור נפש, וממי קיבלנו את הכוחות, זה מאברהם אבינו. הקשר של העקדה זה לא רק קשר שפעם היה. לא, אנחנו היום מוסרים נפש, הכוח שקיבלנו. חזר אותו בן אדם, אומר לקלה שלו, גמרנו, הלך, לא מתחתן, תעזבי אותי בשקט. הלך, התחתן עם יהודיה. שאל אותו אבא שלו, אני לא מבין. מה הרבי מניו יורק עשה, ששתי הרבנים שהיו פה, לא עשו? הבאתי לך את הרב הראשי אשכנזי, הרב הראשי הספרדי. מה הוא חידש שהם לא חידשו? אמר לו פשוט, נגיד לך אבא יקר. הרב הספרדי דיבר איתי על הצ'יין, נכון? על הצ'יין, על השושלת של עם ישראל. שושלת, נכון? שושלת. שושלת של עם ישראל. אמר לו, אבא, אתה שלחת אותי לפאבליק סקול. אני לא יודע מי זה, אברהם, יצחק, שושלת, משהו, איזה שושלת. אני למדתי על אברהם לינקולן, אתה יודע מי זה אברהם לינקולן, שושלת של לינקולן. לינקולן היה נשוי לגויים, מה אתה רוצה? אני ממשיך שושלת, אני גם ממשיך, זה מה שאתם יודעים, מה? שלחת אותי לפרייבט סקול, נכון? פרייבט סקול של עשירים והכל. אבל לא ידעו שם אברהם יצחק ויעקב. אז מה אני מבקש את זה? אני בכלל יודע מה. אמרנו, והרב אשכנזי בא אליי ודיבר איתי לוג'יק. אשכנזי מכל איזה מספרים, נכון? אמרנו, מספרית, לא מתאים, למה הסטטיסטיקה? 20%. אמרו, אולי אני 120%. עם כל הכבוד לרב, אולי אני 120%. ואני אוהב את האישה הזאת. אז אני 120%. נכון, אני 80% נגדי, אבל 20%. מה, אם אתה יודע שאתה מקבל משהו הכי טוב בחיים, והסיכוי, אתה לא תלך עליו, תלך עליו, בעיניי. הרבי מניו יורק, הרבי מלובביץ', הוא היחידי שדיבר עליי. לא על העבר ולא על העתיד. הרב הספרדי דיבר על העבר. פעם היו אנשים, היה אברהם, היה יצחק. הרב אשכנזי דיבר על העתיד, שבעתיד שלי הסיכוי יהיה נמוך. הלובביץ' הרבי דיבר עליי. שאם אני אעמוד, אם אני אמסור נפש, אני אהיה אברהם אבינו. אבל זה משתלם. אני, זה משתלם. איזה מוסר, כן, נדיר, איזה... שאדם עושה מסירות נפש, לשם יתברך. שאדם יאיר, קופץ, קופץ, מוסר נפש. קם בבוקר, לא יושן, הולך בלילה, לא ישן. בא בשבת, הרב לא רוצה לעזוב אותנו, מה הרב רוצה מהחיים? גם ביום, גם בלילה, גם בשבת, אמר לי מישהו כבוד הרב. שבת, יום היחידי, תהילים כל התהילים, לפני תפילה. אמר לי הרב, מתי אנחנו נשן? אמרת לו, לא תדע, אתה תשן. אחרי 120 שנה, בעזרת השם, אתה תשן, מאז אתה תשן. כל השעות שנה שהחזרת בגללנו, אתה תשן בעזרת השם, תשנים. אני ואתה, מה זה? מיטה ליד מיטה, נשתנו נשן, הרגע. זה אחרי 120, כל החיים. אין לו מנוחה, גבריאל, אין לו מנוחה. הלכו מחיל אל חיל. אדם צריך תמיד לעלות. לעלות במדרגות, לא לרדת. כמו בעולם העסקים. איך מורנו ורבנו אמר? הוא אמר ככה, לעולם יהיה אדם ממעט בעסק ויעסוק בתורה. לעולם יהיה אדם ממעט בעסק ויעסוק בתורה. אנשים לא אוהבים שממשילים את התורה לעסקים. למה אתה ממשיל את התורה לעסק? למה כל דבר צריך להיות קשור לכסף? מסיבה פשוטה. זה הדוגמה הכי חיה לאיך אדם צריך ללמוד תורה. איך אדם צריך להתקדם בתורה ובמצוות ובקדושה. למה? בעסק לא צריכים לשכנע בן אדם לעשות עוד כסף. אף פעם לא ראיתי אדם בעולם העסקים, 18 שנה אני רב, הכרתי אלפי אנשי עסקים, אלפי, מהעשירים הכי גדולים עד האנשים הכי פשוטים. ואף פעם לא ראיתי כל אדם אומר, גמרנו, נגמר, כבוד הרב, אני את שלי עשיתי. מה זה? אנשים יש להם 2,000 חנויות, 2,700 חנויות. אחרי, יש מישהו שאני מכיר מהקהילה הסורית, 2,700, שנה אחת הוא קנה עוד 1,200. במקסיקו, קנה עוד... אתה אומר לו, למה אתה צריך עוד 1,200 כפה? מה, 2,700 זה לא מספיק? אתה קונית אם אתה עושה $1,000 בחודש מ-2,700, כמה מדובר? רק $1,000 רווח. הם עושים לפחות 10,000 ל-$20,000 רווח בכל חנות. תעשה חשבון. אז למה אתה צריך עוד 1,200 חנויות? עוד כאבי ראש, ועוד איפה 1,200 במקסיקו? למה קנית את זה? אף פעם לא ראיתי אדם שהיה רגוע, יושב על השמר ומגמרנו, כבוד הרב. תן לי רגע, אני... איזו העשיר הזה. האדם יש לו מנה, הוא רוצה 200. יש לו 200, הוא רוצה 400. חזל אומרים, זה לא שיש לו 200, הוא רוצה עכשיו 300. זה אותו דבר בעולם של התורה. הווה ממעט בעסק, ועסוק בתורה. אתם יודעים למה התורה משולה לעסק? למה כמו בעסק, אדם תמיד רוצה להתקדם, כך בתורה, תתנהג לזה כמו עסק.
מה זה כמו עסק? אותו תאווה, ואותו דיזייר, ואותו קרייבן, ואותו רצון להתעלות, שאין לך בתורה הקדושה. כשאדם קורא את ההקדה, הוא מזכיר לעצמו שאברהם אבינו, בכל רגע ורגע נתון, עבר עוד ניסיון, ועוד ניסיון, ועוד ניסיון. אף פעם לא נחול לשמרים, אף פעם לא נחול לשמרים. כל רגע היה לו ניסיון, וכל ניסיון היה יותר קשה מהשנים. אדם אומר, כבוד הרב, למה מגיע לי כל כך בניסיונות? למה אני לא יכול להיות רגוע? למה זה לא יכול להיות? ביקש יעקב יושב בשלווה, קפץ עליו רוגזו של יוסף. לא דיים לצדיקים, מה שעתיד לקבל, לעתיד לבוא. יעקב אבינו, מה הוא אמר? עליי היו כולנו. יעקב אבינו אחרי 22 שנה בבית של לבן. מה זה רשע, מושחת, לבן הארמי שהיה הרמאי הכי גדול בהיסטוריה. ישב שם, הוא בורח מיסב, מהרגע שהוא יצא מהבטן, עוד בבטן, יסב הביא לו מרפק, בום, אני יוצא ראשון, אני יוצא. הם רבו שם, יצא ראשון, איך יצא ראשון? יעקב אבינו דרך אגב היה הראשון, הוא היה הבחור גם בבטן. דרך אגב, הוא היה בחור גם בבטן. למה? למה? הלאג'יק אומר ככה, תראה, אוריין, כהן, תראה את הלאג'יק. כשאדם עושה מערכת יחסים, אז זה הראשון שגודל, הוא הראשון בבטן, נכון? הוא גדל. השני גודל אחריו, נכון? מי יוצא ראשון? השני. השני, הוא נכנס אחרון. נכון? מזוודות, פעם שלחת מזוודה בשדה תעופה? נכון? אלה שבאים בסוף, המזוודה שלהם יוצאת ראשונה, שמת לב? למה? לכן אני מגיע תמיד בסוף. למה? אלה שנכנסים בסוף, המזוודה שלהם נכנסה האחרונה, היא בדרך כלל יוצאת ראשונה. אז זה סימן שהוא היה בסוף. אז באמת יעקב אינו רק מה? עשה בדייק. מי הרגע שהוא יצא לעולם היה לו מלחמה? עוד בפנים הבטן. נלחמו להרוג אחד את השני. יעקב לא רוצה להרוג אותו, עשה רוצה להרוג אותו. אחרי זה הוא בורח מבית אביו. 22 שנה הוא לא ראה את אבא ואמא שלו. לאיפה הלך? לא תגיד הלך לגן עדן. הלך לגור עם עזים לבן. מי לבן הגיע הגיע? מה קורה? יוסף הצדיק נעלם 22 שנה. איזה חיים. ואז הוא אמר, וישב יעקב. מתי נעלם יוסף? בפרשת וישב, למה? ביקש יעקב לשב בשלווה. אמר לו, בורא עולם, תן לי שקט. הוא לא תן לי שקט, הבן שלך יעלם. אין שקט. ניסיון זה מלשון נס. אדם רואה ניסיון ואומר, וואו, למה אני צריך? אבל הוא לא מבין שהניסיון זה הדבר הכי טוב שיכול לקרות לך. אתה יודע למה? ניסיון מעלה אותך. אם הקושי בא הצלחה, אי אפשר להיות עשיר בלי כאבי ראש. זה לא עובד. אי אפשר להיות מצליח בלי כאבי ראש. מרבה נכסים, מרבה דאגה. זה המציאות. כמה שיש יותר נכסים, יש יותר דאגה. אדם יש לו חנות אחת, הוא רגוע. הוא סוגר את החנות, גמרנו. אבל מהרגע שיש לך 500 חנויות, אתה לא יושן לא ביום ולא בלילה. זה המציאות, נכון? למה? יש לך יותר דאגות. גם בחיים הרוחניים. כמה שאדם יש לו יותר קשיים, שידע שהוא יותר עולה. שידע שהוא יותר עולה, וזה סוד ההקדה, שאדם קורא את ההקדה, הוא מזכיר לעצמו את ההקדה, קודם כל הוא מזכיר לעצמו שאני הבן של אברהם אבינו, בורא עולם כל יום ויום, שאתה יושב ואתה דן אותי, שחז"ל אומרים, יש מחלוקת, כמה פעמים הקדוש ברוך הוא דן את האדם, יש דעה שאומרת פעם בשנה, יש דעה שאומרת פעם בחודש, ויש דעה שאומרת בכל יום ויום, ויש דעה שאומרת בכל רגע ורגע הקדוש ברוך הוא דן את האדם, אבל בוא נלך לפי הדעה הזאת של בכל יום ויום, אז האדם בא לקדוש ברוך הוא ואומר לו, נכון, אתה דן אותי, אתה נותן לי דין, נכון, אבל תזכור שאני הבן של משה, אני הבן של אברהם אבינו, אני הבן של זה שמסר את הנפש, זה הסבר אחד, הסבר שני, לא רק שאני הבן, אני הבן שלו ולכן אני מוסר נפש. אתם יודעים למה אני מוסר נפש? למה אני לעולם יהיה אדם שיהיו מעשיו כמעשי אבותיו? אדם צריך ללמוד מהאבות שלו, כמה פעמים הילד שלך לומד, נכון, הילד הקטן, אני זוכר הילד הקטן, הבן שלי, הוא כבר לא קטן, מנדי, הוא יושב בבית כנסת, לפני שנים, שהייתי הרב של הקהילה הסורית, אני הייתי רואה אותו כל שבת, כל שבת, הוא היה מגיע, לוקח את כל הילדים, את יוסי, את דבור עליה, את רבקה, היה שם אותם בשולחן, והיה נותן להם דרשה בשבת בבוקר. והייתי שנשאלתם, I have a profound, הוא היה זז בדיוק כמוני, ככה בזיז ידיים, או שהוא היה הולך ככה, הוא היה הולך ככה עם הידיים ככה. כמו ראש ישיבה.
אז אשתי בודדת, תראה, בדיוק כמוך, גדל, גדל כמוך, הוא לומד, נותן הרצאות, נותן רשות. ככה היה יושב, היה שם להם סידורים חמושים, ששש, תקשיבו, יש לי דרשה חשובה להגיד לכם, להתחזק, ושתיים, בגיל שתיים, להתחזק בתור המדבות, לשנות את המידות. אני מסתכל, איזה מידות אני צריך לשנות? מה אתה רוצה מנהל? תביא את השוקולד, תעזוב אותי בשקט, מה אני צריכה? מה עשיתי רע? למה דברים רעים? קוראים לאנשים טובים. על הבוקר אני נותן להם דרשות, למה? ילד יוצא ולומד מהאבות שלו, גם בצד הגשמי, אבל גם בצד הרוחני. כשאדם קורא את העקדה, הוא לומד מהאבות שלו, מהאבות הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, איך הוא צריך להכות את הנפש, איך הוא צריך שיהיה לו מסירות נפש. ועל ידי שאדם מוסר את נפשו, איך הרבי אמר לאותו בן אדם, אני מקנא בך. למה? אתה יכול להיות אברהם אבינו. לא, אתה לא קורא על אברהם אבינו בתור עבר או בתור הווה או בתור עתיד, אלא בתור הווה. מתי יגיעו מעשיי למעשה אבותיי? על כל אדם לשאול, מתי אני אגיע להיות אברהם אבינו? מתי אני אגיע לכזה ניסיון ואני אעמוד בו? וכל אחד ואחד מאיתנו יש ניסיון במהלך היום, כמה ניסיונות? יכול להיות ניסיונות פחות קשים, פחות איזה, הניסיון הראייה, להסתכל או לא להסתכל, ניסיון השמיע, לשמוע או לא לשמוע. כמה פעמים אנשים באים לדבר, לדבר עליך, לשון הרע על ההוא ולשון הרע על זה, ועל החברה הזאת, והבור, הדיבור, הדיבור, ניסיון האכילה, לאכול קשר או לא לאכול קשר, ניסיון ההסתכלות, העיניים, שמירת העיניים, להסתכל או לא להסתכל, ניסיון העסקים, לעשות עסק, לקחת ממישהו, לא לקחת, בכל רגע ורגע אדם, אבל מדי פעם בחיים יש לאדם ניסיון כזה שאם הוא יעבור אותו, הוא יגיע לדרגת אברהם אבינו. הוא יגיע לדרגת אברהם אבינו. וזה הסוד של העקדה. כשאדם אומר, ברכות השחר, אז הוא מרגיש פתאום, כל כך, הוא מודה לשם, אבל באותו רגע הוא גם מספק את עצמו. מיד אחרי זה מגיע העקדה. תזכור שרק על ידי ניסיונות, רק על ידי ניסיונות, כי השם ניסי ומנוסי, הקדוש ברוך הוא מגביה אותך, נס מלשון, להתנוסס, להגביה, הקדוש ברוך הוא מגביה אותך מעלה, ויתן בעזרת השם, שהשם יתברך יגביה את כולנו, להגיע לדרגות הכי גבוהות שלנו בחיים, וכן יהיה רצון ונאמר, אמן.